פיליפ מריאן עדיין לא כבש במשחק הזה, זה הראשון שלו. זה חשוב מבחינתו. פיליפ מריאן, לא שיש לו מיותרים. לא, זה בכל כאם הרבה, הבנת. אז עד שהוא לא לבש שחור. הרשקוביץ, יופי של גול לשי הרשקוביץ. רמת השרון שוב פוגש את משקוב, זה מזכיר לי את סדרת חצי הגמר בעונה שעברה. רמאמי לא עובר עבירה. של הפועל ראשון. מסורי רץ קדימה למשחק פסיבי של הפועל ראשון לציון. מאוד ממושמעת רמת השרון. מריה, לוביסיץ' מחכה לו. כן, לא זריקה טובה של פיליפ, זאת אומרת מספר 2. פיליפ מריאן, פנוי לרחוק בפנים! בדיוק, אלה הפעולות שהפועל ראשון צריכה לעשות יותר ויותר כדי לפתוח. 8 מטרים, חופשי. פיליפ מריאן, מרגיע, 4 שערים לשוטר הרומני של הפועל, שומרת על היתרון הזה, ממש בשיניים. פיליפ, משאירים אותו לבד, והוא מכניע את בואן לוביסיץ'. שהתואר הדוקטור יעבור אליו. פיליפ, איזה גול! לוביסיץ' שימר לא נכון. 4 לגובה ולרוחב. אם מודדים את מוטת הכתפיים שלו, זה בחוץ. 12-10 להפועל ראשון לציון בתום המחצית הראשונה. אתה יודע, זה יכול להיות משחק. אז אתה יודע מה. עליי הטעות הזו. לוביסיץ' משפר את המאזן שלו. 8 עצירות לג'ינג'י. תודה. וואו, פיליפ מריאן פשוט מפציץ את בואן לוביסיץ'. פיליפ מריאן נכנס אל הפנדל ולא מצליח לכבוש, הזדמנות נוספת, פיליפ מריאן נעצר פעמיים. הוא לוקח זריקה, מריאן מחפש שחקן פנוי, גררה שוב למריאן, רודף אחריו, איזה כדור גדול! הרשקוביץ שם בפנים, כבר אנחנו עוד פה מהלכי כדור עכשיו, איוון גררה, הנה מריאן, המיגל יוצא אליו עם הידיים למעלה, יפה עושה את זה, כדור טוב, הצלה אדירה של סיצ'נקו, הנה בא המיגל בצד השני, פנימה! וזה הזמנים שהפועל ראשון מצטערים אולי שהם שחררו אותו. כדור ברשת, פיליפ מריאן, נכנס לעניינים. וזה, רמת השרון היו תקועים על 17 גולים במשך 7 דקות. לא, פחות. פיליפ מריאן! תראו מה הוא עושה לבואן לוביסיץ', פשוט מכניס אותו לתוך הרגל, כל כך קשה למגיע, פשוט לא ראה את זה. מריאן מצליח לכבוש, הזריקה לא פשוטה של מריאן בכלל, הוא בנפיל. מריאן, חמאמי, גררה, מריאן מנסים לפנות לו זריקה, הוא זורק וכובש, פיליפ מריאן, 4 שערים, הוא רק נכפור, לא ראינו אותו במחצית הזאת, אז ערן תפס את מקומו. לא ראית איך אבל להיכנס, מריאן, בום! וואו! קודם כל הוא עולה 10 מטרים. גררה לא לוקח זריקה, מריאן מקפץ וזורק החוצה! זהו, נגמר. ועכשיו לוקחים את הזמן, לא שקעו! חצי, חפשו! פיליפ מריאן, אל הרשת. מה שנקרא, נכנס לעיתון, עשה שעה. פיליפ מריאן, כובש! 4! נכנס, עוד אחד למריאן. לפעמים אני לא מקיים. פיליפ מריאן! אבל אתה מקבל הצגה של הפועל ראשון. שוב איוון גררה, מריאן עוד לא לקח זריקה אחת, הנה בא כדור הצידה, איבוד כדור, הוא לא רואה את עוז חמאמי שכבר לא נמצא שם. תרשום קוף, איבוד ראשון. של הפועל ראשון לציון. מכירים אותו טוב שם. פיליפ מריאן, פומבה פנימה, מלמעלה, למטה, לרשת. היה בוריס, שהוא גבוה מפיליפ, אתה יודע, הוא עובד עם הידיים, שים לב, הוא מרים ידיים, ועדיין בניטור מהמקום. באיזשהו מקום, הרבה ביטחון זה נותן... מריאן יד למעלה כבר לפסיבי, לוקח זריקה, אל המשקוף והחוצה זה יוצא. כדור של רמת השרון. כדור אבל? כדור אדיר. כדור אדיר. פיליפ מריאן, כדור אצלו, מריאן, עוד שעה של פיליפ מריאן. נחיתות מספרית.
אלמוז נינוס, לא לוקח זריקה, אבל גם לא מוסר טוב, והנה הפועל ראשון רצה, טל הרשקוביץ, שם ברשת.